שלום, כאן וייט פדר. היום אני רוצה לספר לכם על מסלול ההכשרה שאני מעבירה, על כימיה בקול. איך לבטא את הקול הייחודי ולרפא עם הכלי הכי הכי עתיק ועוצמתי שיש לנו, שרוטט מתוך הגוף שלנו. אז למי שרוצה לעבוד עם הקול, את בוודאי יודעת כבר הרבה זמן שאת רוצה להשמיע את הקול שלך, שאת רוצה לבטא את הייחודיות שלך. יכול להיות שאת נחסמת בשלב מסוים בחיים, ומאז זה אולי רק חלום, או שאת אפילו כבר לא חושבת על זה. אז אני חייבת לספר לך שאני לא למדתי פיתוח קול. אני קיבלתי את הקול המרפא שלי בעקבות תהליך רוחני מאוד עמוק שעברתי. לכן השימוש שלי בקול הוא מאוד מאוד שונה. אני לא שרה במובן הרגיל של המילה. אני למעשה מורידה מידע והופכת לכלי, לנשמה, למלאכים, לאור המקור, לתת לבריאה, לשיר דרכי. אז במסע האלכימיה הקולית אנחנו נלמד ונעבוד על האפשרות הזו גם עבורך, אם תרצי. אבל מה שיותר חשוב זה שתפתחי את שער הביטוי המרכזי שלך בעולם הזה. השער שדרכו את יוצרת את החיים שלך, הקול שלך. ידוע לנו שהצלילים הגיעו לפני המילים. והם חוצים את המיין שלנו. וכמה מדהים יהיה אם תוכלי לקבל מידע ישירות מהנשמה שלך. תוכלי לשיר את השיר הייחודי שלך. ולא משנה אם אין לך קול יפה, כי אין דבר כזה. כי כמו שיש טביעת אצבע שהיא ייחודית רק לך, יש לך גם טביעת קול שהיא רק שלך. והרבה מאיתנו בכלל לא משמיעים את הקול שלנו. תרתי משמע, איבדנו אותו לאורך השנים. נתיים של אלכימיה בקול, את תוכלי להכיר את הקול שלך, לפתוח אותו, לפתוח את הלב, לעבוד איתו, כדי להיות בתקשורת עם הנשמה שלך, לרפא את עצמך בעזרת הקול שלך, וגם לקבל כלים לרפא אחרים בעזרת הקול שלך ובעזרת הקול שלהם. את תלמדי בעצם לפסוע דרך הפורטל המקודש של הקול שלך, השער, שיהיה הכלי הכי עוצמתי שקיים בך, הקול שלך, כלי עתיק וחשוב, חשוב, חשוב שתדעי להשתמש בו. וזה לא רק למוזיקאים ולזמרים, בכלל, בכלל לא. את לא תאמיני, אבל אפילו לי אמרו בעבר שאני לא יודעת לשיר. תארי לך שהייתי מקשיבה לזה. לא הייתי מבטא ומשמיעה את הקול שלי בעולם. ולא הייתי מגשימה, אפילו רבע ממה שאני מגשימה והגשמתי עד היום. בטח לא הייתי כאן כדי להגיד לך את כל זה, ולהזכיר לך שגם את, נשמה שבאה לכאן בכדי להשמיע את הקול הייחודי שלה. הרבה נשים שמעו את הביקורת או הביטול הזה בשלב כזה או אחר, וזה חסם אותן. אני רוצה להזמין אותך לבטא את עצמך דרך הקול שלך, במסע החניכה הקולי עם קבוצת נשים מדהימות, שרוצות לעשות ביחד נשים. את הדרך הזו לביטוי העוצמה שלהן בעולם. התהליך הזה הוא לנשים. למעשה, רק ל-20 נשים. אז אם את מרגישה כבר שאת אחת הנשים האלו, ואת שומעת את הקריאה להצטרף אליי, ורואה את עצמך לוקחת חלק במסע המרגש והעוצמתי הזה, את יכולה כבר לכתוב לנו, אפילו לפני היום הפתוח. כי אני ממש הייתי רוצה כבר לדבר איתך ולהכיר אותך. אני אספר לך על חלק מהנושאים שאנחנו נלמד ותביני איך זה אפשרי עבורך. למשל, אנחנו נלמד להעלות את התדר בעזרת הקול. אנחנו נפתח חסימות, ננקה זיכרונות עתיקים כלואים, נרפא את הלב, נאזן את הגוף, את כל הגופים למעשה. נלמד להשתמש בקול בביטחון, כמו שמעולם לא הרגש. ונלמד איך לרפא אחרים בעזרת הקול שלנו, ואיך ללמד את המטופלים שלנו, התלמידים שלנו, לעבוד עם הכל כדי לרפא את עצמם ולהחזיר את עצמם לאיזון ולשחרר מתחים. ובכלל, איך להיות צינור, לקבל מידע דרך הכל, מה שאני קוראת לו שירה קוונטית. הרבה, נכון? אז יש עוד משהו ממש חשוב שאני רוצה להגיד לך. מסלול הלימודים הזה הוא לא רק מסלול מקצועי. נכון, תוכלי אחר כך לצאת אל העולם כמטפלת בכל, מרפאה, תומכת, השתמש בזה בסדנאות שלך, לעזור לאנשים עם הקול שלך, אבל זאת לא חייבת להיות המטרה או הסיבה היחידה
שתניע אותך ותחבר אותך למסע המרגש הזה. אז כדי לעבור את תהליך החניכה הקולי העוצמתי הזה, את יכולה להצטרף אלינו, לצאת איתנו לדרך, לריפוי עצמי, לחולל שינוי ברמות עמוקות. אולי הקריאה שלך כרגע היא ריפוי עבור עצמך, ובשלב הבא, אחרי שתסיימי את המסע הזה ואת ההכשרה הזו, תוכלי לבחור אם את רוצה ללכת עם זה עוד צעד, למקום של טיפול, נתינה, עזרה, חניכה, אולי אפילו מקצוע ופרנסה. או שזה יישאר המסע והתהליך של הריפוי האישי שלך. כך או כך, שתי האופציות קיימות עבורך. וכשתסיימי את ההכשרה, תוכלי לבחור באיזו דרך להמשיך וללכת. אז מה את אומרת? את מוכנה לשיר את השיר של הנשמה שלך?